Adverb time in Hebrew. היום. היום אני הולך לאכול פלאפל. היום אני הולכת לאכול פלאפל. אתמול. אתמול נסענו לתל אביב. מחר. יש לי רעיון עבודה מחר. שלשום. שלשום. אחות שלי סיימה את הלימודים ביוניברסיטה. שלשום אח שלי סיים את הלימודים ביוניברסיטה. מחרתיים. מחרתיים אנחנו סוף סוף יוצאים לחופש. כבר. כבר אכלתם? עוד לא. עוד לא התעוררתי. תני לי חפה. עוד לא התעוררתי. תן לי קפה. כמעט. כמעט הגענו בבית. מיד. תנקי החדר שלך מיד. אורלי, אורלי, תנקי החדר שלך מיד. רגע, תני לי רגע לסיים. תן לי רגע לסיים. פתאום, פתאום התחיל לרדת גשם בחרוב. הוא מסיים את הצבא ממש בחרוב. היא מסיימת את הצבא ממש בחרוב. כרגע, לא עכשיו, אני עסוק כרגע. לא עכשיו, אני עסוקה כרגע. לראשונה, התחבתי כשראיתי אותה לראשונה. לאחרונה, יצאתם לטייל לאחרונה? אחר כך, נאכל, אחר כך נדבר. אז ראינו סרט ואז יצאנו למסעדה. מאז הוא טס לברלין לפני שנה. מאז לא שמענו ממנו. היא טסה לברלין לפני שנה. מאז לא שמענו ממנה. כל יום. איפה את? אני מחכה לך כל היום. איפה אתה? אני מחכה לך כל יום. כל לילה. אני גמור. לא ישנתי כל הלילה. אני גמורה, לא ישנתי כל הלילה. אז זה הכל להיום. להתראות, ביי ביי.